לפני 7 שנים נפל דבר בממשלת ישראל. לאחר שנים של ועדות בין משרדיות הוחלט סוף סוף על תוכנית ארצית לחיזוק מבנים. כזאת שתבטיח לדיירים יציבות וביטחון ותתגמל קבלנים לעבוד ומהר. אולם כמה שנים אחרי עם כמות מועטה של בניינים שחוזקו, היו לא מעט שקברו אותה בעודה בחיים. תמ"א 38, כפי שציינת, היושב ראש, זה התקבל ב-2005. עד שנת 2010, למיטב הבנתי, התיקון הזה לא צלח, אני יכול להגיד נכשל. במובן אחד, השר אטיאס צודק. תמ"א 38 פשוט לא ממריאה. התמריצים הכלכליים שהיו אמורים לעודד את חיזוק הבניינים התבררו כשגויים. רוב היזמים מעוניינים לחזק במקומות בעלי ערך גבוה ולא בפריפריה, המקום הפגיע ביותר במקרה של רעידת אדמה. אבל שימו לב לקשיים שנמצאים גם במרכז הארץ. הבעיה שאנחנו לא יודעים מי לא אישר את זה. 3.5 שנים. 100% דיירים מסכימים ומאוד מאוד רוצים לקבל את זה. גם יש לנו עורך דין וגם יש לנו קבלן שאנחנו כבר מגיעים כמעט לחתימת ההסכם. רק עדיין אין אישור מי, אני לא יודעת, מכנסת, מממשלה, שאנחנו יכולים לבנות 2.5 קומות. הסיבות למיעוט הפרויקטים קשורות בין היתר למחסומים שמציבות הרשויות המקומיות באזורי הביקוש. בתל אביב למשל מאשרים תוספת קטנה של בנייה, בעוד שתמ"א 38 מאפשרת תוספת בנייה של 2 עד 3 מטרים מקווי הבניין המקורי. בפתח תקווה טרם אושרו עשרות בקשות שהוגשו לפני שנים אחדות, בטענה שהתמ"א מאפשרת תוספת של 1.5 קומות בלבד. ובינתיים איש הישר בעיניו יעשה ללא התערבות ופיקוח ממשלתי. מההתחלה אני בדקתי שם באיזושהי מחלקה אם אנחנו יכולים לעשות פינוי בינוי או יותר מ6 קומות. לא. התשובה הייתה לא. אז גם אם שום דבר לא מתקדם בפתח תקווה, אור בקצה המנהרה דווקא יש. המועצה הארצית לתכנון ובנייה אישרה החודש את נוסח תיקון מספר 3 לתמ"א 38 והחליטה להמליץ לממשלה לאשרו. על פי התיקון החדש במבנה שיחוזק, ניתן יהיה להוסיף סך הכל עד 2.5 קומות של זכויות בנייה, אולם הממשלה בינתיים לוקחת את הזמן. האמת, אני מרגישה מוזנחת שאני פה דיירת מהמדינה, ושאני צריכה להתחיל לעשות את זה מלמטה. למה יש לנו כנסת? למה יש לנו ממשלה? למה כולם שם יושבים מבוקר עד הערב ולפעמים כל הלילה? אם הם צריכים משהו להחליט. למה פה 3.5 שנים? כל המדינה כבר מבקשת על הברכיים. דוח מבקר המדינה לשנת 2010 קבע במפורש כי התמריץ לחיזוק מבנים ציבוריים אינו מספק, בעיקר באזורי הפריפריה. גם באזורים בהם משתלם ליישם את התוכנית, התקדם היישום רק מעט, וחוזקו באמצעותה עשרות בודדות של מבנים. יישום התמ"א כרוך בקשיים, טען מבקר המדינה, בין היתר מפני שתיקון וחקיקה של חוקים ותקנות שנועדו לתמוך ביישום התוכנית נעשו רק שנים אחדות לאחר אישורה. היה 5 או 6 או 7 קבלנים. אף אחד לא הסכים, כי זה לא רווחי בשבילו. אז למכשולים שמציב השלטון המקומי תוסיפו גם חוסר הסכמה של כלל דיירי הבניין ברוב המקרים, התנגדות שמצליחה לחסל לחלוטין את אפשרות חיזוק המבנה. כמו כן, גם מכשולים בירוקרטיים שעומדים בפני היזמים, בעיקר אלו הקשורים במתן היתרי בנייה. כך מתמסמסת לה תוכנית חירום, כאשר הממשלה בינתיים לא לוקחת יוזמה בהסרת המכשולים. כך ורה ודיירים נוספים ממשיכים לחכות. השאלה היא מתי רעידת האדמה הבאה תגיע, כדי שמישהו סוף סוף יבין שמדובר קודם כל בתוכנית מצילת חיים.